מה המצב אנשים? אתם כאן עם וואזו, והיום אני אראה לכם איך להתקין Backtrack 5 R3. אתם תצטרכו בשביל זה רק וירטואל משין ואת ה-Backtrack עצמו. ווינר בשביל ה-Backtrack, אני אביא לכם את כל הכישורים בדיסקריפשן. אז בואו נתחיל. אתם תצטרכו לפתוח את ה-Virtual Machine או Virtual Box, מה שיש לכם. לעשות new, לקרוא לזה איך שאתם רוצים בתכלס. אוקיי. ולעשות לזה לינוקס ועל אובונטו. יובונטו. אוקיי? ואז אתם עושים לזה next. memory size, תעשו לזה מה שאתם רוצים. אוקיי. אני שם את זה על 2000 כי יותר נוח לי. בסדר, בדיוק. אוקיי, בואו נעשה לזה קריאט עכשיו, ו-VDI, fixed size. שים את זה על 20. create. ובינתיים נחכה, נחזור לכם שזה יסתיים. וכן, זה יסתיים. אז נעשה סטארט. ועכשיו מחכים. לא יהיה שום דבר. אוקיי, אז זה יראה לכם חלון כזה. ועוד חלון כאילו שחור מאחורי זה. אוקיי. אתם תכנסו לפה. אוקיי. ועכשיו אתם תבחרו כאילו איפה שאתם התקנתם את הזה שלכם. את ה-Backtrack. אוקיי. אז אני שם אותו בדסקטופ. ונכנס, בוחר פה ISO, או שאתם יכולים גם פה, זה לא משנה. Open ו-Start. עושה סטארט, ועוד פעם סטארט. אוקיי. אוקיי, ופה זה יפתח לכם את החלון הזה. אתם עושים סטארט אקס מחובר. אוקיי. זה נכנס. וזה כאילו אנחנו עדיין לא סיימנו, אנחנו צריכים להתקין את ה-Backtrack עצמו. אז תלחצו דאבל קליק על זה. אוקיי. English forward. אוקיי, זה כבר יבחר לכם תעזור לבד, תעשו forward.
אוקיי, אז you can type into this box to test your new keyboard layout. אוקיי. אתם יכולים לרשום מה שאתם רוצים כביכול, אבל אני ארשום את זה. אז כאילו, אני מעדיף את זה. אז forward. forward. language. סבבה, אינסטה. אוקיי? ועכשיו מחכים. לא ייקח הרבה, זה כאילו, לא יודע. תסתכלו פה, כי עכשיו 7:43 ואני אחזור אליכם מתי שזה יסתיים. אז סיימנו, אוקיי? ואתם לא עושים continue testing, אתם עושים restart now. Enter. עושה לזה ריסטארט. אוקיי, ואז זה עושה לכם את זה. BT לוגין, המשתמש עצמו זה root ROOT, והסיסמה זה tour TOOR, אוקיי? אוקיי? עכשיו, אני הייתי ממליץ לכם לשנות את הסיסמה. הסיסמה זה כאילו root רק הפוך, השם משתמש רק הפוך, אוקיי? TOOR. אני הייתי ממליץ לכם לשנות את הסיסמה. עושים את זה כאילו PSWD, ותשנו את זה למה שאתם רוצים. כן, נגיד, אני אקלוט, איך קוראים לזה? מישהו שמריץ בקטרק על אני אקלוט מישהו שמריץ בקטרק, אז אני כאילו ישר, איך קוראים לזה? אני אנסה לפרוס את זה, ואני כאילו אראה שהוא משתמש, כאילו, רוב האנשים פשוט לא משנים את זה, אני כן. אוקיי, אז אתם רוצים תשנו, אתם לא רוצים אל תשנו, זה לא ממש משנה. כאילו זה כן, אבל ואז start x. backtrack. והנה, זה עכשיו אנחנו בתוך הזה. אתם יכולים למחוק את ה-install backtrack אם אתם רוצים. הנה, טרמינל, הכל עובד. בואו נראה. שנייה. אז לרוב למי שיריץ את זה על אורקל VM, וירטואל בוקס, ואם אתם תנסו לפצח סיסמת וי-פיי של מישהו, ותרשמו הרמון NG, זה דבר. זה לא יראה לכם את האינטרפייס, לא יראה לכם שום אינטרפייס, ואתם תצטרכו להתקין בשביל זה דרייבר, ואת זה אני אראה לכם איך עושים בסרטון הבא.